שלום לכולם, ברוכים הבאים לערוץ שלי. הסרטון הראשון, מקווה שיהיה טוב. בואו נתחיל. איך להכין ספינר. אז בכל היוטיוב יש מלא מדריכים של בעצם איך להכין את הטירוף הזה, הספינר. כל המדריכים שיש מסבירים באופן מעולה איך להכין, אבל עם זאת לא תמיד יוצא הספינר טוב. אני ניסיתי כמעט את כל השיטות שהיו ביוטיוב ולא עבד לי כל כך. כן, הוא כן מסתובב, הוא כן נראה בצורה, אבל מה שקורה זה שפשוט הוא לא מסתובב להרבה זמן והוא בדרך כלל רועד ביד. אז חיפשתי דרך שהוא יהיה מאוד קרוב למה שאפשר לקנות וגם מיוחד כי אתם בעצם עשיתם אותו. אז מקווה שתהנו ובואו נתחיל. בהתחלה לוקחים חתיכת עץ שהיא בעצם בעובי של המיסב שאתם רוצים לשים באמצע הספינר. למי שלא יודע, מיסב זה מה שבעצם גורם לספינר להסתובב. את המיסב שלי לקחתי מספינר שקניתי ב5 שקלים. אז הוצאתי, יש שם 4 מיסבים בספינר הכי פשוט מוציאים אותם ואפשר להשתמש בארבעתם להכין כמה שרוצים. מי שרוצה ללכת לקנות, אני מציעה לו לא ללכת לקנות באיזה שהם חנויות בניין, כי בחנויות בניין יש מיסבים שהם מאוד איכותיים, ובשביל ספינר מיסב איכותי זה לא טוב. אז אני מציעה הכי טוב לקנות ספינר פשוט ב6 שקלים, ופשוט להוציא ממנו את המיסב. טוב, אז חותכים את הפיסת עץ הזאת לגודל שרוצים שבערך הספינר יהיה. אחר כך משייפים אותה מהצדדים רק בשביל בהתחלה לא להישרט. מציירים את הצורה של הספינר שרוצים, עם 2 משקולות, עם 1, 3, אפשר כמה שרוצים. בעצם מציירים באמצע נקודה ומתחילים לקדוח עם מקדחה. יש כל מיני סוגים של מקדחים, שזה בעצם מה שמחברים למקדחה. מי שאין לו מקדחה אפשר לעשות את זה גם עם סכין, למרות שאני ממש לא מציעה לעשות את זה עם סכין, זה מסוכן. אז בעצם אחרי שקודחים את החור, זה בעצם אמור להיראות ככה עם המיסב. עכשיו אתם רואים שזה לא כזה מדויק, אבל זה עדיין יוצא ספינר באיכות גבוהה, הוא מסתובב לי דקה וזה מעולה. ואחר כך חותכים את השאריות מסביב די קרוב לקווים שציירנו. זה מכשיר מיוחד שיש לסבא שלי, שאני מניחה שלרובכם אין, אבל באותה מידה אפשר להשתמש באיזשהו משייף שאני אראה כאן עוד מעט, או במה שאתם רוצים, רק בשביל להוריד את החתיכות עץ האלה. זה ייראה בערך ככה. עכשיו צריך להסיר את השאריות. אז המשייף הזה זה משייף אגרסיבי מאוד, הוא מוריד פחות מהמכשיר המיוחד שהראיתי לכם קודם, אבל יותר ממשייף עדין ודק. אז אני מציעה להשתמש בו אם אין לכם גם את המכונה שהראיתי קודם. משייפים ממש כמעט עד הפינישים האחרונים, ואז את הפינישים האחרונים עושים בעצם עם נייר שיוף. עוד הפעם, לסבא שלי יש מכונה מיוחדת שגורמת לפעולה הזו להיות יותר מהירה, אבל אפשר להשתמש גם בנייר שיוף רגיל, עושה עבודה מעולה, אותו דבר. אחר כך משייפים איפה שבעצם ציירנו את הקו, ומעגלים את הצורה שלו כדי שהוא יהיה יותר אסתטי. ואז בשביל להכין את הדבר הזה שבעצם מחזיקים בו, צריך לקחת איזשהו מקל. אני שייפתי אותו כי הוא היה לי עבה מדי, ולתקוע אותו בתוך החור שיש במיסב. אחר כך הוא יוצא משני הצדדים ואפשר בעצם להחזיק בו וכבר לסובב את הספינר. אבל זה לא מספיק, צריך משהו ממש שיהיה נוח לאחוז בו. אז אני לקחתי בלזה, שזה עץ מאוד רך, בונים ממנו טיסנים בדרך כלל.
ציירתי 2 עיגולים שהם קצת יותר גדולים מהמיסב עצמו, ואפשר לחתוך את זה עם סכין חיתוך, זה מאוד קל. בסוף הדבקתי את 2 העיגולים למוט שהכנסתי באמצע, והדבקתי את המוט הזה, שכחתי להגיד. עכשיו מדביקים את 2 העיגולים למוט, וזהו, הספינר מוכן. אחלה ספינר, מסתובב דקה, לא רעד לי בכלל, כלום עבודה, ובאמת זה חצי שעה עד 45 דקות עבודה, בגלל שזה מעץ, זה מיוחד, לאף אחד אין כזה, ויאללה, לכו תנסו. מקווה שאהבתם את הסרטון, אם אהבתם תנו לייק, אם לא, מקווה שתאהבו את הסרטון הבא שאני אעשה, ובבקשה תנו סובסקרייב, ויאללה ביי!